צהריים טובים, אני מתנצל מראש. בתור מי שגדל בקיבוץ, אני יודע מה זה לא להגיע לארוחת הצהריים בזמן, תאמינו לי. לכנס תחזיות, עכשיו הפלת עליי, עכשיו התייעלות. אני רוצה לומר כך, אני אנסה לעבור ב... לייצר איזושהי תחזית שנעה מ-2016 ל-2036, וזה יהיה בעשר דקות. ראשית לכל, אני רוצה לקבוע, מתוקף התפקיד שלי כיושב ראש חברת חשמל, וגם מתוקף ניסיוני כאיש ביטחון. אני ראיתי שדן הראל כבר הלך, אבל אנחנו פחות או יותר מאותה שכבה. חוסר היציבות הקיים היום במשק הגז והאנרגיה, וחוסר הוודאות הקיים היום במשק הגז והאנרגיה, זה לא רק בעניינים שקשורים למושג ביטחון אנרגטי, זה כבר מזמן התרחב, והוא היום, בעיניי לפחות, איום אסטרטגי ברמה הקיומית. לא פחות מזה. אנחנו רגילים לדבר על האיום האיראני, זה בסדר גמור, ואני לא רוצה להפחיד אף אחד, יש איומים נוספים אצלנו פה בתוך הבית. לכן, מתווה הגז, שהיה מאוד פופולרי ואולי עדיין פופולרי, לתקוף אותו מכל הכיוונים ולמעוך אותו, אני אומר לכם מהמקום שבו נמצא יושב ראש חברת חשמל, מתווה הגז הוא לא פחות מאשר הצלת הנפשות של משק האנרגיה במדינת ישראל, ובתנאי שהוא יביא לוודאות וליציבות במשק הגז, וברור שאם אתה מדבר על משק הגז, אתה מדבר על משק האנרגיה. שתי תכליות בעיניי, עם סדר עדיפות מאוד ברור למתווה הגז. סדר עדיפות ראשון במעלה להביא לביטחון אנרגטי במדינת ישראל. ולכן, עוד פעם, אני לא נכנס למגרש הפוליטי. אבל הפעלת 52 בכל מה שקשור לנושאים ביטחוניים, לא שהיא הייתה במקום, היא הייתה סופר הכרחית. והדבר השני, בסדר העדיפות השני, זה להביא לתחרות במשק האנרגיה ובמשק הגז. אנחנו בחלון של סדר, בהנחה שמקיימים את המתווה של 5 שנים, שבהם חוסר היציבות הזה נמשך. ואנחנו צריכים להקטין אותו, להקטין את הסיכונים ברמה הלאומית, להקטין את האיום האסטרטגי הזה. איך? קודם כל, צריך לחתור במהירות לתחילה של פיתוח שדה גז נוסף. לא יכול להיות שמדינה שלמה שהבוקר היא מספקת חשמל באמצעות 60% גז, תלויה על מאגר אחד, והיא הגדול שיהיה. הדבר השני, אגב, מדברים על שני שדות שבהם צריכים להתרכז, זה לוויתן וקריש-תנין. אני לא בטוח מה עדיף לביטחון האנרגטי של מדינת ישראל. הדבר השני, ופיתוח מערכת הולכה נוספת מהים ליבשה. רבותיי, כל האנרגיה הזו, שהיא הולכת ומתרחבת לכיוון הגז, מגיע למדינת ישראל, הדלק הזה שנקרא גז, מגיע למדינת ישראל באמצעות צינור אחד, ומי ששמע אותי יודע שאני נותן את הדוגמה של המטבח של כל אחד מכם, שבו היתירות בהולכת הגז לקיריים, היתירות הזו יותר גדולה פי שניים מהיתירות הקיימת במדינת ישראל. כי לכל אחד יש שני בלונים בין צינור אחד לבין שני צינורות, ולמדינת ישראל יש בקושי צינור אחד. כדי להקטין את חוסר הוודאות, אני אישית מאוד בעד מתקן LNG נוסף. יש היום במדינת ישראל מתקן LNG, לא יודע אם כל המשתתפים פה יודעים, מה זה מתקן LNG? אתם יודעים שאנחנו מייבאים גז נוזלי למצבי חירום? אבל אונייה אחת לא מספיק ב5 השנים האלה. נכון שזה יקר, אבל החלופה של מצב שבו למשך יותר מאשר מספר ימים, אין הספקת גז סדירה מהמאגר היחידי שיש לנו ומהצינור היחידי שיש לנו, החלופה הזאת היא הרבה יותר חמורה, והיא תביא באותן 5 שנים, בהנחה שמתחילים לפתח אתמול את הצינור ואת השדה,
היא תביא כמעט בוודאות להפסקות חשמל. והנושא האחרון, כדי להקטין את הסיכון, זה שמירת היכולת הפחמית. אתמול התקבלה החלטה של שר האנרגיה, אני מאוד מעריך את ההחלטה הזו. חברת החשמל היא לא נגד המעבר לגז, להפך. אני חושב שההחלטה הזו היא נכונה, היא מאוזנת. היא אומרת את הדבר הבא, יכולת הגז, או ייצור החשמל, ייצור החשמל מפחם בשנת 2015, יקטן ב-15% ב-2016, ובלבד שיש שני תנאים. אחד, שהתחנות יעבדו ברמת מינימום, שיאפשר להם להישאר מוכנות לפעולה ברמת מקסימום, ושתיים, שברגע שייווצר מצב חירום במשק האנרגיה, ניתן יהיה להפעיל את התחנות ללא מגבלה. תחת שני התנאים האלה, משרד האנרגיה למעשה קבע קביעה ערכית ממדרגה ראשונה, שאומרת את הדבר הבא, איפה שניתן, צריך לייצר חשמל יותר נקי. זה הנושא הראשון. הנושא השני זה חברת החשמל בעצמה. חברת החשמל, החזון שלה, שהוא מחייב אותנו לפעולה כבר בשנה הקרובה, הוא להפוך לחברה יעילה, עסקית, בשוק אנרגיה תחרותי. וכשאני מדבר על שוק האנרגיה התחרותי, אני מדבר על שני מרכיבים עיקריים, שאני חושב שברור לכולם שהם נפתחים לתחרות. וזה בסדר גמור. ייצור החשמל ואספקת החשמל. ובשני התחומים האלה חברת החשמל מחויבת לבנות את עצמה כדי שהיא תהיה יותר יעילה ולכן תחרותית. ובלבד שהמהלכים האלה משמרים את הביטחון האנרגטי שהוא מזמן כבר לא רק ביטחון אנרגטי, אלא ביטחון אנרגטי שמשפיע באופן ישיר על הביטחון הלאומי שלנו ברמה הקיומית. זה מחייב אותנו, בין אם תהיה רפורמה ובין אם לא תהיה רפורמה, לתוכנית התייעלות מקיפה כבר ב-2016, והנושא הזה הוא נמצא על הפרק. אני מאוד מקווה שהוא יהיה בהסכמה. אבל אם חס וחלילה הוא לא יהיה בהסכמה, ונצטרך להיכנס למאבקים, לא תהיה לנו בריאה לעשות את זה. אי אפשר למשוך את הזמן גם בחברת החשמל. הביטחון האנרגטי של מדינת ישראל, שאני חוזר על זה כמו קאטו, מחייב לשמור את חברת החשמל כחברה שהיא ספק שירות חיוני, שמבטיח שאספקת החשמל במדינת ישראל תהיה אספקה סדירה בשגרה, אבל בעיקר במצבי חירום. רבותיי, במצבי חירום כל העיניים יופנו מחדש לחברת החשמל. חברה פרטית יעילה, טובה, אחראית, ככל שתהיה, אני אגלה לכם סוד, כשהיא מפסידה, היא לא תייצר חשמל. למה? ככה, כי היא חברה עסקית, יש לה בעלי מניות. הם לא רוצים להפסיד. חברה ממשלתית לא. עכשיו אני רוצה לעבור להסתכל קצת מעבר לגבעה, ולומר לכם את הדבר הבא. בעיניי חזון משק האנרגיה הוא חזון שמורכב משלושה מרכיבים. אני ממליץ לכם להקשיב להם היטב. קודם כל, הייצור יהיה יותר ויותר ייצור מבוזר. אנחנו תוך 15-20 שנה נפסיק ונראה הקמה של תחנות כוח גדולות. אנחנו נעבור ונראה, יש לי עוד דקה, נעבור ונראה ייצור הרבה יותר מבוזר, ייצור שנמצא ליד הבית, ייצור שנמצא ליד הסביבה הכפרית, ייצור שנמצא ממש בסביבה העירונית. הייצור הזה יהיה יותר ויותר מבוסס, שימו לב, אומר את זה יושב ראש חברת חשמל, על ייצור חשמל ירוק מבוסס, גם אנרגיה פוטו-וולטאית וגם אנרגיית רוח. זה יתאפשר לנו, מכיוון שהתפתחו שני מרכיבים נוספים כחלק מהחזון הזה. אחד, רשת חכמה. אין לי את הזמן להסביר, אבל יהיה מעבר די מהיר ממצב של הולכה שמגיעה לבית ויש שם איזשהו שעון טיפש, למערכת אינטראקטיבית, מבוססת תקשורת, שמאפשרת שליטה כמעט מוחלטת על כל דבר שקורה
בתחום האנרגיה, החל מרמת הפרט ועד רמת המדינה. והדבר האחרון, אגירה. כדי שניתן יהיה לנצל באמת את השמש, צריך לנצל אותה הרבה כשהיא ישנה במשך היום, ויש לנו ברוך השם שמש. ובאותו זמן יש לנו משאב בלתי מוגבל. צריך פשוט לנצל אותו, לייצר באמצעותו הרבה הרבה חשמל, אבל לא צריך לצרוך כל כך הרבה. ולכן מתפתחת יכולת יותר מהר ממה שאנחנו חושבים של אגירת חשמל. ומהרגע שתהיה את יכולת טכנולוגית אמיתית, שאני מעריך אותה בין 10 ל-15 שנה, שניתן יהיה לייצר הרבה חשמל ולאגור אותם בסביבה סבירה, אנחנו כשרים לממש את חזון משק החשמל, שייצור חשמל מבוזר, נקי כמעט לחלוטין, עם רשת חכמה, ובסופו של דבר זה יביא גם לאיכות חיים יותר טובה, זה יביא להקטנת תחלואים, וזה יהיה מנוע צמיחה מרכזי בעולם בכלל, ובמדינה הקטנה שלנו בפרט. תודה רבה.